תן לי אותה, היא עוד מצלמת. וואו. ספר לנו איך היה. וואו. ספר לנו איך היה. אתה גם מצלם? היה פצצה, היה אש, אין, טירוף. אם לא עשיתי דבר כזה. לא. את זה אתה יכול לפתוח שנשחרר את המצלמה? כן. שים יותר משקל על הזה, ואז זה. תקן ימין, כן. אתם רואים את צער? זה היום הראשון שלו באוויר ככה לבד. רגע, שנייה. אז אני צריך לעשות לך עוד 150. כן. סבבה. למה עוד? כן, תשים את הנעליים האלה, עדיף לך. הסרטון שלך, אני רוצה. אוקיי. סבבה? איפה הנקודה שלך, טוב? לא חשוב. תוריד מצלח. לך אליו! עוד פחות משעה. רוסלן! עוד שעה. פה הנקודה שלך, פה. רוצה לצאת? זה לא, איך קוראים לזה?
אריה, תראה איזה יופי, הוא עושה שמיניות בשביל לאבד גובה, אבל מה, לך טיפה אחורה עכשיו. וחזרה. יפה. אז לא נורא, אז לך, לך עוד, עוד לשם, ותחזור לכאן, מה? את השמיניות עם יותר ברקסים קצת, הלא הייתה הולך קדימה. קצת עכשיו טיפה יותר נמוך, לנקודה שלך תכוון. שחרר ברקסים, שתלך קדימה. לא, משכת. אני אומר שחרר, משכת. מלך.